יהודים באים לקבל תורה. כשבאים לקבל תורה, המנהג הוא, כמו שנפסק להלכה, שדבר ראשון קוראים את מגילת רות. נכון? המנהג השכיח זה שקוראים את זה לפני קריאת התורה עדיין. בחג השבועות, בבוקר, אחרי שהיינו ערים כל הלילה, קוראים את מגילת רות. בואו נדבר כמה דקות על מגילת רות, ובאמת מה שמתבאר מהעניין, וכמו הטעמים שכתובים בפוסקים למה קוראים את מגילת רות. במגילה אנחנו פוגשים כמה דמויות. מתחילים עם אלימלך. אלימלך ונעמי והילדים שלהם, אחלום וחיליון. הם עוברים מצב, הם עשירים גדולים, גרים בארץ ישראל. ואז ויהי רעב בארץ. ואלימלך, שהוא שופט ואדם מאוד משמעותי בתקופה ההיא, לא מוכן לקחת אחריות על הציבור, לא רוצה לפרנס את העניים, כמו שכתוב במפרשים ובמדרשים, ולכן הוא פשוט הולך מארץ ישראל, עוזב את ארץ ישראל, עובר לגור בשדה מואב, הוא ואשתו ושני בניו, כי הוא לא מוכן, לא רוצה לקחת אחריות על הציבור, לא רוצה שהעניים ינקו לו את כל האוצרות, ייקחו הכל. אלימלך, האם זאת התנהגות רצויה? בלי להיכנס לסודות התורה, נסתרות לשם אלוקינו, שהכל בסופו של דבר מתגלה לטוב, אבל לפי פשט הפסוקים, וכמו שהמפרשים לומדים, זאת התנהגות שלא ראויה. זאת התנהגות שלא ראויה. אם נשים לב יותר מזה בעומק, אני לא אכנס לזה עכשיו, אבל כשאנחנו לומדים את הסיפור של תקופת השופטים, דיברנו על זה, אם אני לא טועה, בשיעורים על גדעון, בתקופת השופטים המצב היה סוג של אנרכיה. זאת אומרת, לא מה שמכונה היום אנרכיזם, שהפקרות יותר, אלא אנרכיה, זה אומר, כל אחד עושה את מה שהוא יודע שנכון. יש באנרכיה מצבים טובים, ויש באנרכיה מצבים רעים, לכן גם בספר שופטים נמצא פעמיים הביטוי הזה שאיש הישר בעיניו יעשה, כל אחד עושה את הישר בעיניו. בהתחלה אומר הבר מנהל, זה בצורה של שווח, שכל אחד עשה את מה שישר, ולכן כולם עשו את הדברים הנכונים, כי כל אחד הפריש מעשר וחומש, וכל אחד נתן את התרומות המעשרות, וכל אחד עשה, וכל אחד דאג. כשכולם דואגים שלכולם יהיה טוב, אז הכל טוב. בסוף תקופת השופטים, אחרי פילגש בגבעה, בלי להיכנס יותר מדי לפרטים, אבל בסוף תקופת השופטים כבר מגיעים למצב שאיש הישר בעיניו יעשה. כל אחד עשה מה שהוא חשב לנכון ודאג רק לעצמו. זאת אומרת, יש פה הבדל מאוד מהותי ומשמעותי. האם כל אחד מבין שהאחריות היא עליו ולפתוח את העיניים, להסתכל ולראות מה קורה ולעשות את הכי טוב כדי שלכולם יהיה הכי טוב? כל אחד מלך? או שכל אחד דואג רק לעצמו. אני מסודר, משפחה שלי בסדר, שלום, כל טוב, יותר מזה לא מעניין אותי. ההתנהגות של אלימלך, כמו שזה נראה פה, התנהגות כזאת, הוא אומר, רגע, אני, אשתי, בניי, אנחנו עוזבים, זהו, הולכים להם, לשדה מואב, אנחנו מסודרים. מה יהיה עם כל העניים, מה עם כל עם ישראל? שיסתדרו לבד. במצבים כאלה של אנרכיה, זה מאוד מאוד משמעותי, הדבר הזה. האם כל אחד לוקח אחריות, כל אחד מסתכל סביבו מה צריך לשפר, מה צריך להיות יותר טוב, ומנסה להיות הכי טוב ולעשות הכי טוב? אם יש שלטון, אז השלטון המרכזי קובע לכולם מה לעשות. קובע לכולם כמה אחוזים מהמשכורות שלהם להפריש לצרכים ציבוריים או לצורכי מצווה, וזהו, אנשים שומעים. הם לא, הם גם, כשיש שלטון, אז אנשים גם עושים ראש קטן, נכון? אני עשיתי את שלי, נתתי את האחוזים שלי, עשיתי את מה שצריך, את התורנות שלי בשמירה עשיתי, אני לא צריך לשמור יותר. אבל אם אין תורנות בשמירה ואין מישהו שקובע, רק אומרים, כל אחד יפתח עיניים ויסתכל מה קורה סביבו, אז תמיד במצב כזה, יש את כאלה שיפתחו עיניים ויקחו אחריות ויסתכלו, ויש כאלה שהם הולכים לישון, שאחרים יסתכלו, שאחרים יבדקו, שאחרים יעשו. המצב הזה הוא מצב קשה, במצב של אנרכיה ובמצב של ירידה קשה, עד שעם ישראל מגיע למצב שהוא כבר לא יכול להמשיך לחיות באנרכיה, והוא חייב לעבור לשלטון של מלוכה. יש חסרונות במלוכה, כמו שהתורה עצמה, הנביא בשמואל, מתאר את זה לעם ישראל שמבקשים מלך, הוא אומר, הוא ייקח ויבנה, ייקח מבנותיכם לרקחות וטבחות, והוא ייקח מבניכם, הוא ייקח את המרכבות שלכם. זאת אומרת, שלטון תמיד
לוקח המון כסף רק בשביל להחזיק את השלטון, כן? יש מבנים ענקיים של מס הכנסה ורשות המיסים וכל אלה, רק בשביל להחזיק את המיסים. אבל אם כל אחד היה נותן מעצמו את האחוזים שהוא צריך לתת למי שצריך סביבו, מתוך עיניים פתוחות, אז לא היה צריך רשות המעשרות או משהו כזה שכולם ייתנו מעשרות. אלא כל אחד שמאמין בקדוש ברוך הוא ויודע שהוא מחויב לתת, נותן. ואז לכולם טוב, וגם לא הולך כל כך הרבה אחוזים על להחזיק מפלצות וחוקרים ומערכות וכולי וכולי. טוב, באמת, הנושא הזה שהוא של שיטות ממשל ביהדות הוא ארוך ורחב, לא נדבר עליו עכשיו, נתמקד בעזרת השם בעניין שלנו. אלימלך דואג לעצמו ולמשפחה שלו, ולא דואג לעניים. מה שקורה בהמשך זה שאחרי שאלימלך איש נעמי נפטר, אלימלך נפטר, ומחלון וחיליון גם הם נפטרו, וימותו גם שניהם מחלון וחיליון, ותישאר האישה משני ילדיה ומאישה, נשארת רק נעמי לבד, עם שתי קלותיה אימה, כנראה לא התגיירו, לכאורה לפי רוב השיטות, אבל שתי הנשים האלה, רות ועורפה, ומתחילות לחזור לארץ ישראל. עורפה, אחרי שנעמי מפצירה בה ואומרת לה, מה תבואי, מי יתחתן איתכם? אתם הרי מואביות. מואביות זה כמו, תגיד היום, איזה אומה שהכי, כן, השם ישמור. מי הולך להתחתן עם מישהי שיהיה בת של מנגלה, כן, השם ישמור ויציל. או בת של איזה אחד מראשי הנאצים. שונאים אתכם. חוץ מזה, יש גם בעיה הלכתית, או אולי אצל אנשים מסוימים, זה צידוק הלכתי, למה לא צריך להתחתן עם אנשים האלה. והפירוש, מואבי, אז עדיין לא נפסקה ההלכה, שמואבי ולא מואביה, עמוני ולא עמונית, אלא על דבר אשר לא יבוא עמוני ומואבי בקהל השם. הם אנשים אכזריים, על דבר אשר לא קידמו אתכם בלחם ובמים בדרך בצאתכם ממצרים, ואשר שכרה לך את בלעם בן בעור מפתור הרם נהריים לקללך. נו, אז מה, הרשעים האלה אסור להם לבוא בקהל, אלה הם חסד, הם לא מביאים לחם ומים, הם לא יכולים להידבק בעם ישראל, ולכן אסור להתחתן. ואז עדיין היה את הצד הזה, וכמו שאנחנו רואים במגילה ובמפרשים על המגילה, עדיין היה צד כזה שעמוני כולל גם עמונית, ומואבי כולל גם מואבית, כמו ממזר שכולל ממזרת, ולא כתוב בתורה לא יבוא ממזר וממזרת בקהל השם, נכון? לא יבוא ממזר, וזה כולל גם נשים, גם ממזרות. נו, אז אם ככה זה איסור, היא לא תוכל גם להתחתן. ולכן נעמי אומרת להם, אף אחד לא יתחתן איתכם. אתם בנות מלך, נכדות של מלך, תלוי לפי, יש כמה שיטות, אם זה בת בנו של עגלון מלך מואב, או בת ביתו של עגלון מלך מואב, אבל היא הייתה ודאי מיוחסת גדולה מאוד, משושלת מלוכה, ממעמד חזק, יש כסף, יש כבוד, יש מעמד, היא יכולה לחזור הביתה, ומצנה מנוחה, אישה, בית אישה, אתם יכולות לחזור הביתה, ויהיה לכם ממש חיים טובים. למה לבוא עכשיו לארץ ישראל? בשביל מה? מה תרוויחו מזה? תבואו, אף אחד לא... מה אתם חושבים? אולי הילדים שלי התחתנו איתכם? העוד לי בנים במאי והיו לכם לאנשים? גם הייתי, גם ילדתי בנים. עליהן תסבר נעד אשר יגדלו, עליהן תעגן על לבלתי היות להישאל בנותיי. יצא ביד השם, הקדוש ברוך הוא העניש אותי, תחזרו הביתה. עורפה מנשקת לחמותה, ואז רות דבקה בנעמי, לא חוזרת הביתה, ואשר תלכי ילך, ובאשר תלין ילין, עמך עמי ואלוקייך אלוקיי, באשר תמות ימות ושם מקבר. כה יעשה השם לי וכה יוסיף. היא לא מבטרת, לא נפרדת, רות דבקה בה. רות דבקה בה, היא דבקה בנעמי והולכת עד הסוף. מגיעה לארץ ישראל. ומה מחכה לה שם? מגש של כסף? ותאום כל העיר עליהם ותאמר, הזאת נעמי. ואז הם יושבים בבית ואין להם לאכול. ובשביל אוכל בסיסי היא יוצאת לשדה ללקט. לקט, שכחה ופאה, שזה מתנות עניים. וכמו שהמלבי מסביר, זה היה מאוד לא נעים, הלקט הזה. כי תמיד הייתה איזו חשדנות בסיסית כזאת, כן, של... בטח, איך יש לכל כזה הרבה לקט? היא בטח גמבה. הרי מותר להם לקחת, למלקטי לקט, מותר לקחת רק מצבים מסוימים. שתיים ולא שלוש, שכחה, יש כללים בדברים האלה, לקט, שכחה ופאה. ואם פתאום הגיעה זה, ואתה רואה שיש לה הרבה, אז בטח היא גמבה. ולכן כל הזמן הייתה חשדנות, וכל הזמן חושדים בהם שהם גומבות. בנשים המלקטות או בעניים המלקטים, והיא יוצאת ללקט, וכמה שזה לא נעים, היא מלקטת וחוזרת הביתה ומביאה לחמותה. למה היא עושה את הדבר הזה?
למה היא הולכת איתה וכל כך הרבה מוכנה להקריב? אז הפסוק מספר לנו. הפסוק מספר לנו, כשבועז פוגש את רות, רות הזאת שמגיעה מזרע מואב שמנותקים לגמרי מחסד. נראה לי שיש רמז שאומרים מואב, זה המילה הזאת מגיעה מאב, נכון? הרי שני ואתה הרנה שתי בנות לוט מאביהן, ואז אחת קרא את שמו בן עמי, אמון, והשנייה קרא לו מואב, מאב. מאב זה אומר שאין שום נתינה החוצה. בדרך כלל, לפחות בחיי נישואין, בן אדם נותן החוצה. פה זה מאב, הכל נשאר במשפחה, הכל נשאר, אין שום גילוי של נתינה. ושם בא לעולם המציאות הזאת של מואב, אני בתוך עצמי ודואג רק לעצמי ונותן רק לעצמי. ומשם, משורש מואב, מגיעה רות, שכמו שבועז מגדיר את זה, הגד הוא גד לי, כל אשר עשית את חמותך אחרי מות אישך, ותעזבי אביך ואימך וארץ מולדתך, ותלכי אל עם אשר לא ידעת תמול שלשום. למה היא עשתה את זה? למה היא עזבה את העם שלה והיא הלכה למקום אשר לא ידעת מות שלשום? למה היא הולכת להיכנס למצב שהיא לא תוכל להתחתן, היא לא תוכל... כלום! לא יהיה לה... היא תסתובב כאומללה, מקבצת נדבות, גיורת, מואביה, סנועה, כי זה הטבע האנושי לסנוע את האויבים שלנו. למה היא עושה את זה? כל אשר עשית את חמותך, חסד. היא מרחמת על חמותה. מי ילך עכשיו לאסוף לקט? נעמי? שהיא הייתה אישה כל כך מכובדת שכולם שואלים, הזאת נעמי כל העיר ותהום כל העיר עליהן? שכולם, היא עכשיו תצטרך להסתובב בשדות ולהיחשד כגנבת שלקחה לקט יותר ממה שמגיע לה? לא. אני מוכנה, אומרת רות, אני מוכנה לוותר על כל החיים. אני מוכנה לוותר על זה שאני לא יוכל להתחתן. אני מוכנה לוותר על המעמד. אני מוכנה לוותר על הכל. אבל שחמותי לא תתבייש, שהיא לא תתבייש, אני אקח על עצמי את הכל. אני לא יוכל להתחתן, אני אהיה מואביה, אני אהיה סנועה, לא יהיה לי כלום. אבל אני אעזור לה. וכמו שבועז מגדיר, כל אשר עשית, כל מה שעשית, עם חמותך. היא עשתה את זה איתה בשביל לעשות איתה חסד. מהמקום שבו אין הרבה חסד, ממואב. ויותר מזה, גם שהיא דווקא בעם ישראל, במשפחה של אלי מלך, שהלך לעצמו ולמשפחה שלו. יוצאת רות למקום שבו היא מפקירה את כל החיים שלה כדי לעשות טובה ליהודי, כדי לעשות טובה למישהו אחר. מה הקדוש ברוך הוא מזמן לה? מה הקדוש ברוך הוא מביא לה? יהודי קדוש שנקרא בשם בועז. מה היה השם הקודם של בועז? הגמרא בבבא בתרא אומרת לנו. השם הקודם שלו היה איבצן. איבצן, אחד השופטים, היה לו הרבה ילדים. היה לו 30 בנים ו-30 בנות. והוא עשה, אומרת לנו הגמרא בבבא בתרא, 120 אירועי שמחה. 120 שמחות הוא עשה. וב-120 האירועים שלו, הרבינו גרשו מסביר שפה המקור לעשיית קידוש או שמחה כשנולדת בת, כי אתה רואה שיש 30 בלידה, שזה הבריתות אצל הבנים, ו-30 חתונות אצל הבנים ואצל הבנות. 30 שמחות בלידת הבת ו-30 שמחות בחתונה של הבת. אז יש לנו 120 שמחות שבועז עשה, והגמרא, שאיבצן, בשם שלו כאיבצן, הוא עשה 120 שמחות. וכולם נפטרו, למה? כי ב-120 שמחות שלו הוא לא הזמין את מנוח, אבא של שמשון. מנוח הרי היה עקר, מנוח וצללפונית היו עקרים, לא היה להם ילדים המון שנים. אמר יבצן לעצמו, אני אזמין אותו לאירוע שלי, הוא יבוא, יאכל, יהנה, ישמח, והוא הרי לא עושה אירועים, כי אין לו ילדים, אז אני צריך להזמין אותו אליי, ואחר כך הוא לא יכול להזמין אותי אליו? לא, מזמין אותו. פרידו עקרו, פרידה עקרה שלא יולדת, מה הוא? קרדה, הכרה שלו, אין לו ילדים, והוא גם לא יכול לתת, הוא עקר, הוא לא יכול להעניק לי חזרה. אני אתן אם הוא לא נותן לי חזרה. זה הדדי, יתנו יקבלו, לא יתנו לא יקבלו. למה אני אתן למישהו אחר אם הוא לא נותן לי? ולכן איבצן, שהשופט ומנהיג בעם ישראל, מתנהג בצורה כזאת, שהוא לא קורא למנוח שאין לו ילדים, כי איך הוא יחזיר לי? והוא נהנש משמיים, השם ישמור, הוא נהנש שהוא איבד את כל הילדים שלו. כל 30 בנים ו-30 בנות. אבל הוא למד, הוא למד, הוא יפנים. והוא שינה את עצמו.
והוא הפך להיות מאבצן לבועז. והזוהר מלמד אותנו בתיקוני זוהר, למד א' עמוד א', שבועז זה בו עוז, בו כוח התורה. הוא למד הרבה תורה, ושינה את עצמו מלא אכפתי כלפי האחרים, מהצורה של אבצן, שאם יש מישהו אחר שלא יכול לתת לי, אז מה פתאום שאני אתן לו? לבועז. ומה בועז עושה, כמו שאנחנו לומדים במגילה הזאת? הוא רואה את רות, דבר ראשון הוא דואג לה, שיהיה לה טוב. הוא עוד לא יודע מי ומה היא. ואחר כך כשהיא באה ומבקשת ממנו, הוא פרסת כנפיך על עמתך כי גואל אתה. בועז, המיוחס הגדול ביותר בעם ישראל, הוא מזרע פרץ, נחשון, בן עמינדב, כל הרשימה שכתובה בסוף המגילה, הוא המיוחס. ממנו עתידה לצאת מלכות בית דוד, חזקיהו, משיח, כל הדברים הגדולים של עם ישראל. זה ייחוס נפלא, אין ייחוס יותר גדול מזה בעם ישראל, זה הייחוס. וייחוס כזה שחייב לצאת מהמשפחה הזאת, זה הוא והמשפחה שלו. ועכשיו הוא גדול הדור, הוא אדם מפורסם, הוא הולך עכשיו להתחתן עם מי? עם גיורת. ולא רק גיורת, מואביה, ספק ממזרת, ספק מואביה שספק אסורה לקהל. הוא לוקח את הייחוס הכי גדול בעם ישראל והולך פשוט להרוס אותו. הוא הולך לקחת את הייחוס הזה שממנו עתידים לצאת הכל ולהפוך את זה לייחוס של פסולים, של אי אפשר להם אפילו להתחתן עם יהודים אחרים, הם צריכו תמיד למצוא פתרונות לנישואין. יותר מזה, אולי לא יותר מזה, פחות מזה, אבל במקביל באותו זמן הוא עוד דבר. הוא היה אדם מפורסם, הוא היה מנהיג, בועז, וכתוב במדרש שהיו העם מרננים. לאנשים יש מה לומר, נכון? כשהדוד רב עמרם בלוי התחתן עם גיורת, גם היה לאנשים הרבה מה לומר. התאכזרו אליו מאוד, וטוב, לא ניכנס לסיפור ההוא. אבל אנשים מדברים, לא נראה להם טוב דבר כזה, זה לא נשמע להם טוב. דיברו עליו וביזו אותו והיו המהממים, כן? כולם, יש רחש בחש סביבו, כולם. הוא יודע, הוא אדם חכם, למה הוא נכנס לזה? מעמד, כבוד, ייחוס, יש לך, למה אתה צריך את זה? למה אתה נכנס לשידוך המוזר הזה של להתחתן עם גיורת, מואביה? אגב, כמו שהיה פלוני אלמוני, כן, הגואל הקרוב יותר ממנו, כן, יש גואל קרוב ממני, אומר לו, לא רוצה, לא אוכל לגאול לי, פן השחית את נחלתי, למה אני צריך לפסול את הילדים שלי מלבוא בקהל? למה אני אעשה את השטות הזאת? לא אוכל לגאול לי. גאה לך הייתה את גאולתי, כי לא אוכל לגאול, אני לא יכול לגאול, אני לא רוצה לגאול דבר כזה. נשמע שהוא חכם, פלוני אלמוני. אבל למה בועז עושה את זה? למה באמת בועז מתחתן בצורה שתראה לא טוב, בצורה שהוא באמת יכול להיות פוסל את הייחוס שלו? למה הוא עושה את זה? הפסוק אומר לנו מה הסיבה. בועז עצמו בלשון שלו אומר, להקים שם המת על נחלתו, ולא ייקרא את שם המת מעם עירו ומשער מקומו. הוא אומר לזקנים שם, עדים אתם היום, זה הסיבה שלו. הוא רוצה לתקן את הנשמה של מחלון. זה עניין גדול, וזה מבואר בדברי הרמב"ן בפרשת וישב, שורש הדברים נמצא בזוהר הקדוש, בכמה מקומות, גם בחלק ב', גם במדרש הנעלם על רות שנתפס באדרס קוידש, זה נמצא בהרבה מקומות ושם זה בהרחבה גדולה. יש את העניין שנקרא ייבום, נשמה של אדם שנפטר מהעולם הזה, בלי ילדים, היא צריכה תיקון. והתיקון שהתורה אומרת זה על ידי שאחיו, יותר נכון, הרמב"ן מגדיר את זה, מישהו מהמשפחה מתחתן עם אשתו ואז מביאים ילד לעולם שמביא את הילד הזה, את הנשמה של הילד הזה, מביא אותו לעולם. התורה, אמר המנהג הזה היה קיים, כבר יהודה עושה ייבום, המנהג הזה עוד היה קיים לפני כן אצל אבותינו, אבל כשהתורה באה ואסרה את הריות לצורך ייבום, היא התירה את האיסור של אשת אח, כדי שיהיה את האפשרות הזאת לתקן את הנשמה. מגיע בועז ואומר, יש פה נפש של מת, יש פה נשמה של מחלון, והנשמה הזאת זועקת לתיקון, היא עבודה, אין לה את המקום שלה, היא לא הגיעה אל המקום שלה, אל התיקון שלה בעולם העליון. הוא מסכן את כל הכבוד שלו, את כל המעמד שלו, את כל הייחוס שלו ושל זרוע אחריו, את הייחוס הכי גדול בעם ישראל. בשביל מה? כי יש פה נשמה יהודית שצריכה תיקון אחרי פטירתה בעולם הבא.
בשביל לתקן נשמה אחת שתגיע למקום, שווה לאבד את כל הכבוד, את כל המעמד, את העולם הזה ואת העולם הבא, את כל הייחוס של כל עם ישראל, כדי לעזור ליהודי אחד אחרי פטירתו שיגיע אל התיקון, שיגיע אל המנוחה והשלווה בעולם הבא. זה מה שבועז עושה. ואת מי הוא מוצא כשותף למצווה הזאת? את רות, שמוכנה להוותר על כל הכבוד וכל הכסף וכל המעמד והמשפחה, ולבוא להיות מקבצת נדבות, גיורת, מואביה מסכנה, כדי לעשות טובה ליהודיה שאתה לא תצטרך ללקט בעצמה ומאוד תתבייש, אז אני אקח את הכל על עצמי. ומהשידוך הזה של בועז ורות מגיע לעולם עובד הנשמה הזאת, ואני לא, יש הרבה מה להרחיב בעניין הזה. הריקנטי כותב בפרשת וישב שזה אפילו לא היה ודאי שזה יצליח, כי זה לא הגואל הכי קרוב. בייבום זה עובד שהנשמה עוברת לגואל הכי קרוב. פה זה אפילו לא היה הגואל הכי קרוב, כי היה גואל קרוב ממנו. רק שבתקרנה לו השכנות שם לימור יולד בן לנעמי, ועל ידי האמירה של השכנות, אז באמת הנשמה של מחלון הגיעה אל התיקון. החתם סופר כותב שגם הנשמה של חיליון גם הגיעה אל התיקון. כי על ידי הנשיקה, אז האורפה נשקה לחמותה, העבירה לה את הנשמה, ואז הנשמה עברה לרות דווקא בה, ורות תקנה את שתי הנשמות, גם של מחלון וגם של חיליון. בסדר. חיים קניאבסקי רוצה לטעון שהנשמה של אבי מלך הגיעה גם לתיקון. אז יש פה באמת תיקוני נשמות גדולים. אבל מה שיש לנו ללמוד בדבר הזה, כשחזל קבעו לנו לקרוא את מגילת רות בחג השבועות, תורה תחילתה חסד וסופה חסד. מה זה תורה תחילתה חסד? איך תורה מתחילה בחסד? כשאנחנו באים לקבל את התורה, מה אמור לעמוד לנו מול העיניים? דמות של יהודי. איך יהודי ויהודייה אמורים להיראות? איך בן תורה נראה? איך נראה יהודי שמקבל תורה? מוכן לוותר על הכל בשביל לתקן נשמה אחרת, אפילו אחרי פטירתו שיבוא אל המנוחה ואל הנחלה. יש הרבה מה להוסיף, יש הרבה מקורות לעניין הזה, ואני לא אכנס לזה עכשיו, אני רק אציין ממש בקצרה של מי שמכיר הנושא בספרים הקדושים, יש את העניין של ויומר בועז אל רות, שזה העניין של תיקון נשמות, זה בליקוטי מהר"ן, יש אריכות גדולה שם אחרי ששלמה אפרים נפטר, אז רב נחמן דיבר על זה, שיש ויומר בועז אל רות, על דא כי יש שדה. זה לא מבואר לגמרי שם בתורה, אבל בועז ורות הם אלה שעל ידם מתגלה הסוד הזה, של הגננה דגינטה, הגנונה דגינסה, הבעל השדה, הנשמות של הצדיקים שמתקנים נשמות, כי זה צדיק. זה יהודי, וזה צדיק, וזה בן תורה, שמוכן לעשות הכל בשביל לעשות טובה ליהודי אחר, בעולם הזה, ואפילו בעולם הבא. השם יתברך יעזרנו, שנזכה לדבוק בתורה, תורת חסד הלשונה, תורה שתחילתה חסד, ולחיות עם זה ששווה לתת הכל בשביל כל יהודי, בכל מצב. יש סיכון מהדרשה הזאת, אני מאוד הסתפקתי אם להגיד את הדיבורים האלה או לא, כי הרבה פעמים כשאנחנו עוברים לדבר דיבורים גבוהים מאוד, אז סוג של בריחה מאחריות, סוג של בריחה מהמקום המעשי בו אנחנו נמצאים. אבל אחרי הכל, אנחנו צריכים לדעת מה הדמות שהתורה הקדושה מעמידה לנו, מה הדמויות של רות ובועז, שחזל העמידו לנו להסתכל עליהם לפני מתן תורה. האם אנחנו שם? אני רחוק מאוד משם. אני יודע שיש לי הרבה מה לעבוד בשביל לא תסנא את אחיך בלבביך, בסדר? אני לא לאהבה ולא על הקרבה, אלא לבר ראשון לא לסנוע, ולראות טוב ולראות חיובי. אבל בוא נתחיל לעבוד על זה. אני לפחות, וכל עם ישראל, נעבוד על זה, נשתדל. כמה שיותר לחשוב על מישהו אחר, כמה שיותר לחשוב טובות על החיים ועל המתים, ולעשות חסד עם יהודים, והקדוש ברוך הוא יזכינו.